חיות רשת עם אייל בוסקילה וספירון. לא נתקיל, שאלות כיפיות. מה? יאללה, שאלה כיפית ראשונה, אוקיי? אייל, אני? אוקיי. מה ישראלי בעיניך, עמית? הישראלי בעיניי, אני תשובה אבל טוב, מאפנה קצת חומוס, אני מת על זה, אבל זה ישראלי. תכלס צודק. מה מצחיק אותך? רגע, אני מתקן, לא להגיע למונדיאל וכל הזמן לדבר על זה, אבל לא להגיע לשם, זה הכי ישראלי בעיניי. ברוח הימים האלה, זו תשובה יותר יצירתית מהחומוס הזה שכל אחד אומר חומוס יום העצמאות כאלה. חומוס? אבל זאת האסוציאציה הראשונה שהייתה לו, מה? בסדר. אוקיי. בימים האלה. מה מצחיק אותך? חוץ מנבחרת ישראל, אבל כן, מה מצחיק אותך, עמית? וואו, מה מצחיק אותי? האמת שאני כל הזמן צוחק, אני לא יודע מתי אני לא צוחק בחיים, אבל אני... משהו ספציפי שמצחיק אותי? ספציפי. ראיתי אתמול ב2 בלילה פרק של רמזור שהקלטתי, אז אני יכול להגיד רמזור, שזו הסדרה הכי טובה שנעשתה אי פעם בישראל לדעתי, קוראת אותי מצחוק, ואנשים שם סופר מוכשרים, רק בגלל שראיתי את זה באמת באמצע הלילה, כי זה הזמן היחיד שפחות או יותר, או במחצית, או אחרי, או לפני, או ככה אני משלים פערים. יפה. אתה יודע ששלומי, איפה שאני גרה, זה הופיע אתמול בפרק הזה שראית, שלומית, אתה ראית את זה? נכון, כן, בטח. שם אני גרה. היית חייבת לדחוף את זה. כן, הייתי חייבת. טוב, עמית, מתי בכית בפעם האחרונה? מתי בכיתי בפעם האחרונה? אני לא זוכר כל כך, אני לא יודע אם זו תשובה טובה, כי אנשים אוהבים כאלה שבוכים כל הזמן, זה מראה שאתה יודע מרגיש, אבל אני לא זוכר. לא זוכר? מה, עם איזה מפורסם היית מצטלם בסלפי? איזה מפורסם? אתה רוצה לדעת אם הצטלמתי כבר או מי הייתי מצטלם? לא, עם מי היית מצטלם? ואם זה מישהו שכבר הצטלמת ואתה אמרת וואלה, איתו רציתי להצטלם, גם תופס. עוד פעם אני אצטלם איתו. זה לא היה סלפי, כי בשנים שעד לא היה את הסלפי הזה, אבל הצטלמתי עם... אני נשאר בספורט, אז עם קארל לואיס, ועם זידן, ועם בולט, אגב, עם בולט זה לא ממש היה איתו, אני טיפה מסלק את המציאות, כזה עמדתי לידי ומישהו צילם, אבל עם קארל לואיס זה היה ממש, הצטלמתי איתו, וכאחד שחולה על אתלטיקה, לא פחות מכדורגל, זה היה באליפות העולם ביפן ב-2007, באתי לזה מבויש כולי, כי קארל לואיס הוא אליל גדול משנות ה-80 כשאני גדלתי, אני זקן מכם, והוא הצטלם והיה מאוד נחמד, אז זו הדמות הספורטיבית לדעתי הכי... אם לא הייתי רוצה, אין איזה מישהו מיוחד, אני חושב שהייתי... לא יודע. תשאלו את הדר סגל. איתנו, אתה צריך לענות איתנו, אבל לא משנה. טוב, בסדר. עמית, מה היית לוקח איתך לאי בודד? דבר אחד שהיית לוקח לאי בודד. שנושא לפתוח צפויות ואנחנו מנים על הנושא. בשביל זה אנחנו... טלפון שמישהו ייקח אותך מהאי הבודד, זה מה שאני תמיד אומר, כאילו, אבל אני לא יודע. ולסיום, אני יכול להגיד כדורגל, הייתי מקפיץ שם וכאלה אני אוהב, אבל לא יודע. כל היום תקפיץ כדורגל על האי הבודד, כאילו, באי הבודד זה כאילו קצת משעמם. הייתי לוקחתי האי בודד. הייתי עונה אולי תשובה יותר מעניינת, אבל אני מעדיף שלא, של המין השני נגיד, אבל נעזוב את זה עכשיו. עזבנו. טוב, שאלה אחרונה לסיום סיומת, אייל, השרביט אליך. אני? מה יהיה כתוב על המצבה שלך, עמית? מה יהיה כתוב על המצבה? זה יאיר לפיד, זה בדיוק מה ששאלת. זה מה שיאיר שאל. זה לא שלנו. זה שר האוצר, כאילו, זה הומאז'. יש לי למקרר בבית מדבקה שפעם קיבלתי, או לא יודע, תרמתי וקיבלתי חי צנוע תמיד רגוע. אבל אני לא בטוח שזה כזה סלוגן מתאים לי. יש לי את זה באמת על המקרר, ואז כל אחד שבא לה אומר לי, אתה חי צנוע ותמיד רגוע, בטוח? כאילו, אז כנראה שזה לא יהיה כתוב על המצבה שלי, מה כן? אני לא יודע, יש לי נהנה מהחיים וכיף לי, ואני שמח כל הזמן, ושנהיה בריאים ונעשה כל הזמן את מה שאנחנו אוהבים, לפחות בהקשר הזה, גם בתקופות פחות טובות בעבודה, ויש כאלה, אז תמיד צריך להגיד לעצמנו שאנחנו עושים את מה שאנחנו אוהבים, אנחנו בריאים וכיף לנו, אנחנו מתפרנסים בכבוד, ועדיין לא עניתי לכם מה יהיה כתוב על המצלמה. תחשוב על זה, תחשוב על זה. טוב, אז בנימה ככה אופטימית ושמחה זו, אנחנו נודה למגיש ושדר הספורט של הערוץ הראשון עמית טורסקי, תודה רבה לך. תודה רבה שהיית איתנו. ומונדיאל השבוע, שמח, בהצלחה בשידור היום. תודה, ביי ביי. ביי ביי.